אין להם תשובה. ושואל, שואל עליכם משנה, הרי מדוע אדם שמקדש בפסולי עדות? ההלכה שהוא קידושין שלו לא קידושין, הרי אולי תחשוש, שמה, יראו עדים תשובה. ואז אם יראו עדים תשובה, אז בליבם, אז תחוש את הקידושין שלהם. מתרץ המערם פדאווה, המערם פדאווה, אומר ככה, שיש חילוק מהותי בין העדים למקדש. שהמקדש הוא אומר בפיו, הרי לי על מנת שיהיה צדיק אמור, אומר ברגע שהוא אמר ועשה מעשה שאני אהיה צדיק אמור, אפילו מעשה כזה קל, ואמר הרבה, על מנת שאני אהיה צדיק אמור, במעשה הזה שהוא אמר, זה כבר כאילו פתח, כאילו פתחתי, עשה את ההתנאה. עשה ההתנאה, תני אני כבר עשה את ההתנאה, עכשיו אתה כבר לא יודע, זהו, זה התחיל המנוע, המנוע הגדול יכול עכשיו להידלק. לחץ על הכפתור, שיש לך מנוע הגנה. לחץ על הכפתור, אמר, ברגע שהוא עשה את האמירה הזאת בפן, אז שם העירה תשובה. אז לכן אתה חושש שמרגש הוא כבר זהו, אבל עשה מעשה של אמירה. אז אם כן, יש כאן עולמו בשחר, בדברים קטנים, אדם יכול לא נפלט ממך ולא בשמיים, לא מחוקיים, זה לא דבר שרחוק. אם בפיך ובלבבך לעשותו, זה לא דברים, התשובה היא, זה לא דבר רחוק. כי קרוב עליך הדבר מאוד, אומר הרמב"ן שזה הולך על מצוות תשובה. כי התשובה קרובה מאוד לאדם. לא מעבר לים, אומר הספורנו, שעל ידי התערות קטנה, יומיומית, זהי הורס את דרכו של המלך. כך כותב הספורנו. אני מתעורר בתשובה, קצת, זהו. ההתערות הקטנה הזאת, אין את המלך. לכן, מכיוון שכך, שאנחנו תוקעים בשופר, מה השטן? השטן מפחד פתאום, מתבלבל. מה מתבלבל? הוא יודע כל שנה, הוא מלאך, הוא חכם, הוא יודע שכל שנה תוקעים בשופר ולא קורה שום דבר, עושים תקיעות, עושים שברים, עושים יבבות, עושים יללות, וכלום, לא קרה שום דבר. אבל מה הוא נבל? הוא כל כך מפחד שעד שמתבלבל, זה לא צחוק, זה אמיתי, הוא בחזר הזה אמיתי, אז הוא שהוא מתבלבל ונסתמים טענותיו, הוא כבר לא יודע מה להגיד, הוא לא יכול לקטרג. למה הוא לא יכול לקטרג? מה הוא נבל מהשופר הזה? תקרד שופר, עין, חולות, יש לך הרבה, תביא חצוצרה, תביא, מה הבעלה שלו? התעוררות קטנה, שופר, שפרו מעשיכם, שופר בלשון, שפרו מעשיכם, הוא יכול לזכור, תשובה זה דבר קל, להחלטה של כמה שניות, אדם מחליט, כן, זהו, אני כבר בן עלייה, אני כבר מעכשיו לא חי בהפקרות, אני חי בחשבון, אבל כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, בואו ונחשבן חשבונו של עולם, נראה דין בחשבון, מה זה, כמו שהסברנו את הגאון מווילנה, על הדין בחשבון, לפני מי אתה עתיד תיתן דין וחשבון, למדוע הקדים אתה לדין וחשבון? כי דין זה על עצם עבירה וחשבון זה חשבנו, חשבון של עצם השעה שהוא עשה עבירה שהוא יכול לעשות מצווה. ובאמת אחרי שהוא עושה דין הוא רואה איזה טעות הוא עשה ואז הוא יעשה חשבון עם עצמו. כן, כשהשטן שומע, יודע את הכוח של התעוררות קטנה, שבין רגע, כמו ששם יערר תשובה, אותו מקדש אישה, עצם זה שהוא אמר, זה כבר שם שיהיה צדיק גמור, אפילו אם הוא היה רשע, אבל עצם זה שהוא אמר, זה כבר יכול לעורר אותו לתשובה. אנחנו יהודים, יש לנו לב יהודי, נשמה, תאורה של התת הדין, שאדם נשמה גדולה, יכול להתעורר ככה בשנייה. אומר סליחות, עושה קצת תפילה,
מפה התעוררות קטנה של בן רגע, ומה מה, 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 מה מפחיד אותו יותר? שסדנותיו, שאדם בעל תשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גדולים אינם יכולים לעמוד. שסדנותיו נעשים לו כזכויות. ברגע שאדם נעשה בעל תשובה, כל הסדנות, או על השעות שהוא ביטל תורה, או על השעות של הסתכלויות הסורות, עשה תשובה, סדנות נעשים לו כזכויות. הוא נבהל. וואו, יש קונה עולמו בשעה אחת. כל החיים צחק. אבל עשה תשובה, אבל אמיתי. הקדוש ברוך הוא יודע שאמיתי. אדם עשה תשובה מתחרט, אומר, זהו, נחפשה דרכנו ונחקורה. אני רוצה לשנות. ריבונו של עולם, אני רוצה לשנות, אני רוצה לעשות שינוי. עכשיו זהו, בואו אני מתחיל לחסוך. חשבון נפש כמו. לוקח עכשיו ברצינות את החודש הזה. אומר, נגמר. אני לא חי במקרה. אני חי בחשבון. יודע שבסדר בית, אם אני אעשה כל יום עוד עמוד ועוד עמוד, אני אספיק, אני אגיע לספיקים, אני חי בחשבון, אני אגיע להישגים. זה נגיד אני שם נעשה מסכת מסכת ברכות. נרשום את העיון, נרשום את הסוגיות, הוא חי בחשבון. מחשבן את עצמו, אם עכשיו אני אשאר בלילה ואני פתת עד שלוש, אני לא אוכל לקום. לא יהיה שייך. מחשבן חשבונו של עולם. איך אני ארוויח, איך אני אתקרב בכל המעשים שלי יותר ויותר לקדוש ברוך הוא. לכן השטן נבהל, הוא יודע שבתבררות קטנה יהיה שופר, זדונותיהם נבחין להם כזכויות. אז זה פחד גדול בשבילו, פחד חדים. התשובה היא דבר קל. רק צריך לצאת מעולם הדמיון, מעולם השקר, הפנטזיה שהיצע הרע מחשבן במוח, הוא עושה חשבון מה מותר, מה אסור, איך אני אקיים את משפטיו של הקדוש ברוך הוא. לוקח לעצמו מטרה, איפה אני נוסע, לאן אני רוצה להגיע, אני רוצה לדמות למעשיו של הקדוש ברוך הוא, ללכת בדרך השם, ללכת לעשות פעולות של השם. שמוך הוא אומר, אשר קרחה בדרך תמחה את זכר העולק מתחת השמיים. זוהי העבודה שלנו כרגע בכל השינוי, למחות את המקריות, למחות, להתחיל את המקריות ואת הקרירות, לחמם את עצינות. עוד יום ועוד יום ועוד 40 יום לפני השנה, חודש לול, זה כל העבודה לחמם, לעשות עוד חימום ועוד חימום ועוד חימום, וכל מצווה, עוד תפילה ועוד סליחות, ועוד לימוד תורה, זה מחמם וזה מוסיף אש, והמים יהיו חמים שיגיע היום בדין, בעזרת השם ככה אנחנו נוכל לזכות בדין, ולהפוך את כל הסדונות לזכויות, ולקחת על ידי המעשים הפשוטים שאנחנו עושים, שבין כה אנחנו עושים, כל המעשים הפשוטים לחשוב, אנחנו לומדים, אני לומד בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעשות תורה, אני נמצא, בין פה, אני מתפלל ממך, אני חושב, אני מתפלל ממך שתיקן יצחק ומתמה, איפה אני עושה לחשוב את המחשבות, לקשר את זה, את כל מחשבה שהוא עושה, לקשר לקדוש ברוך הוא. ולעזור, לחמם את האווירה, לחמם את האווירה בישיבה, איש לנו לומר חזק, שכל אחד, ולא רק לעצמו יחיה, לחמם פה את האווירה, לעשות אש, אש של אווירה, אש של תורה, לחמם לעצמך, ברגע שאדם עובד לחמם לתמול, להרגיש את האלו, בוא נרגיש את האלו. מה? אני זוכר ששהייתי בישיבה, היו בחורים בוכים ב-18, היה דמעות, היה לימוד בתעלי דיבור, באש, מגיעים בסדר. לא צריך משגיח שיבוא ויעלה לחדר, יגיד יאללה בואו. לא צריך לזה שיחיד, הוא בן אדם בא לך נרדם, הוא מקרא לאלוקיך לבוא לתפילה. לא צריך את זה. אדם בא, הוא הגיע, יש אלפים בחוץ, יש אלפי אנשים בחוץ. אלפים של אלפים נמצאים בחוץ. מי שזכה להיות פה בתוך הישיבה, כך עברו אותה, יקבע עיתים לתורה, לא לחיות במקריות, בהראיות. לחמם את עצמו, לחמם את הלב, זה הזמן החודש הזה לחפש
כמה אני יכול להתקרב יותר לקדוש ברוך הוא, איך לעשות חשבון עם עצמו, איך אני יכול להתקרב לזה, במעשים שכבר בן קורסה, מה אני יכול, מה, איך אני עושה את זה, כן, אני עושה את זה לשם שמיים, לשם להתקרב, לשם מצוות תלמוד תורה, לשם מצוות חסד, אני מוותר, כן, למידות טובות, אותו דברים, ואז ברגע שהוא חיזק לעצמו את השרירים של קרבה להשם, אבל בדברים האחרים שקשה לו, זה גם כן מתחזק. הוא משפר את עצמו כל הזמן ומחזק את עצמו. בקרבה להשם זה דבר שחוזר לעצמו. אם עכשיו הוא אומר, לובש ביד דומים את הדבר, אז בין כלום לובש את החולצה, אז כל פעם, אז הוא הנה עוד מצווה, אז הוא עשה עוד מצווה, אז נדבך הוא, אז מצווה גוררת מצווה. הוא התחיל את היום ברגל ימין, אז הוא עוד מצווה, אז הוא יבוא לסדר. כבר יבוא, תנסו לחימום, לחמם את המים, לחמם את עצמנו לאש, לאש של, של, ה, של היום הגדול והנפלא, אבל זה לא יום מפחיד, זה, זה דבר שכיפי, דבר שנעים, דבר ש, שמתוק. כי מה יותר מתוק לאדם שהוא ירגיש, הנה עבר שנה, הופך לתמור על השכם, הנה עשיתי. הנה, התקדמתי משהו בשנה, עשיתי סיומי מסכת, למדתי סדרים, היה לי מחויבויות. ואם לא, הזמן לא מאוחר. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא פינה לנו ואמר לנו, כי כל בן אדם, אלול זה לא רק לבחורים, זה גם לרבנים, זה גם לכל עם ישראל, באשר הם שם. אלול זה זמן לחפשה דרכנו ונחקורה, לחפש דרכים, איך אנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא, מה אנחנו עושים במעשים שלנו שאנחנו נתקרב ונתקדם השנה הזאת עוד פעם, עדיין יש את האפשרות, זה עוד לא מיוחד, עדיין פה זה יש את הבעמים הגדולים האלו, הימים הנפלאים האלו, ניקח את ההזדמנות הזאת, המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ונלחם עם המלך, נלחמת מלחמת השם, את המלחמה של הקדוש ברוך הוא. השם הוא בצער, אין כיסו שלם עד שיבחר זכרו של המלאק. נמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. נחמם את עצמנו בקדושה ובטהרה. נחמם את עצמנו בלימוד התורה. נחמם את עצמנו בתפילה ובמעשים טובים. נחמם את עצמנו לקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו נרגיש טוב, נרגיש סיפוק, נרגיש שמחה. ויושב בשמיים משחק, הקדוש ברוך הוא יראה את זה משחק, וישמח איתנו במעשים שלנו.